שלום, שמי ליסה גרוסמן, אני פסיכולוגית חינוכית ומאמנת אנשים עם חסכים בתפקודים ניהוליים, אנשים עם הפעת קשב, ליקויי למידה בכל הגילאים. אני מציגה עכשיו את הספר שלי, יומן העצמה שלי, שזה ספר שמיועד לנערים כספר לאימון עצמי שמלמד נוער איך לנתב את עצמם למשימות שמקדמים אותם למטרות שהן חשובות בחיים. עכשיו אני אציג את הספר. יומן העצמה שלי. יומן העצמה הוא כלי שמכיל בתוכו תכנים מקצועיים ומגוונים שמדברים עם הנער או נערה בשפה שמובנת לא עולה בשלב זה בחיים שלו. הוא מוביל את המשתמש בתהליך של היכרות עם הכוחות והיכולות שלו, בחירת מטרות ואיך הוא יכול ליצור דפוסי חשיבה כדי לקדם את המטרות האלו. זה מתחיל עם הצגת תפקודים ניהוליים של המוח, כי הבסיס של היומן הוא העיקרון של נורופלסטיות, שאפשר לשפר את התפקוד שלנו על ידי חיזוק המוח, כי המוח הוא שריר. התפקודים הניהוליים שאנחנו מחזקים ביומן הם תכנון, יוזמה, ניקוד במטרה, זיכרון, ויסות רגשות, יכולת ההתאפקות, גמישות ובקרה עצמית אובייקטיבית. היומן מתחיל עם הגדרה מהי העצמה. העצמה הוא תהליך שמחזק את הביטחון העצמי, וזה מה שהספר הזה עושה. בכל דף יש הסבר ואימונים בהמשך. פה יש הסבר או הגדרה של הזהות האישית שלי, איך אנחנו בונים זהות אישית. ועם זה, אימון מספר אחד לדוגמה, יש שאלות שמעודדות את החשיבה פנימה. מי אני? מה אני אוהב? מה הכישורים? מה מציק לי? מה אני רוצה בחיים שלי עכשיו ובעתיד? יש פה 20 שאלות שמכוונות אותנו, את המתבגר, לחשוב מי הוא רוצה להיות, איך הוא רוצה לשפר את עצמו, ואיך הוא יעשה את זה עם בניית דפוס חשיבה מצמיחה. בדפים אלו יש הסבר של מושגי growth mindset ו-fixed mindset, דפוס חשיבה מצמיחה מול מקבעת. חשיבה מצמיחה היא חשיבה שמעודדת אותנו לנסות ולא לוותר, למרות שזה קשה, למרות שאני עייף, למרות שנכשלתי בעבר, מול חשיבה מקבעת שאומר שאני לא מסוגל. ויש פה הסבר בתוך הריבועים האלה, איך אנשים עם חשיבה מקבעת חושבים, איך הם מדברים עם עצמם, ופה מה אנשים עם חשיבה מצמיחה אומרים לעצמם וחושבים. וכמו בכל עיקרון שמוגש, יש דפי אימון, ופה דפי האימון על החשיבה המצמיחה עם שאלות באיזה תחומים אני חושב עם דפוס חשיבה מצמיחה ובאיזה לא. בתחום הלימודי, בפיתוח התחום האמנותי, בכישורים הטכניים שלי וכדומה. פה יש הסבר על הנירופלסטיות של המוח. המוח הוא שריר ואפשר לחזק אותו. ההסבר הזה, איך לחזק את המוח, הוא הסבר בסיסי לכל היומן ולכל הספרים שלי שמבוססים על עיקרון אימון תפקודים ניהוליים, שאם אנחנו לומדים כלים מסוימים שמחוברים לתפקודים ניהוליים, אנחנו יכולים לחזק את המוח וככה לחזק את עצמנו. אחרי תהליך גילוי עצמי, אנחנו מוכנים לתכנן את המטרות. השלב הראשון של תכנון שהוא תפקוד ניהולי הוא הצבת מטרה ברורה, ופה יש הסבר בדיוק איך עושים את זה. הגורמים
שתורמים להשגת מטרה. משאלה ללא תכנון נשארת בגדר חלום ללא הגשמה. אנחנו עוברים מניסוח מטרה לגלגל חיים של נוער, שהוא כלי מאוד מוכר בעולם האימוני, והגלגל הזה מחולק לעשרה תחומים, והקורא הצעיר מתבקש לתת לעצמו ציון עד כמה הוא מסופק עם עצמו בכל תחום, שזה כולל את כל התחומים בחיים שלו, שהוא לדוגמה סדר וניקיון, התקשורת שלו עם המשפחה, תקשורת עם חברים וכדומה. אחר כך יש בניית שאלות תוך כדי ניסוח מטרה בתחומים שהם חלשים כדי להעלות את הציון. דף קביעת מטרה לוקחת את כל המידע שרכש הקורא עד עכשיו על חשיבה מצמיחה מול מקבט, על איך לנסח מטרה ברורה, ופה יש דף לשימוש של כל מטרה שאנחנו רוצים לנסח. וחשוב לדעת שמי שקונה את הספר יכול להוריד חלק גדול מהדפים מהאתר שלי. בתוך ניסוח מטרה יש גם כן הבנה של ניסוח מטרות שהם יעדים ארוכי טווח. הרי צעירים חושבים על ההווה בדרך כלל, לכן חשוב ללמד אותם איך להסתכל קדימה בחיים שלהם, לא רק להיום, מה קורה 10 שנים מהיום. כדי להשיג מטרות עלינו לדעת איך לנהל את הזמן. חלק גדול של היומן כולל דפים לניהול זמן. מדובר פה על החשיבות של התארגנות בוקר ותכנון יומי כל בוקר. ופה יש דף תכנון יומי שכולל איך אני מרגיש כשאני מתעורר, מה אני רוצה להרגיש במשך היום, איזה מטלות חשובות לי יותר מאחרים, אילו הסחות יכולות להפריע, ואיך אני יכול לדבר עם עצמי ולעודד את עצמי, ליצור מוטיבציה באמת לעשות, כי זאת הבעיה היום, יש כל כך הרבה הסחות, כל כך הרבה גירויים, שהתכנון לא מתבצע. והנה הלוז היומי, ודף מעקב יומי שהוא מפתח את המטה-קוגניציה, שזה הבקרה העצמית האוטומטית שלנו, איך פעלתי היום, מה למדתי לעצמי, וכל זה כדי לעודד שאלת שאלות חשובות, שקדמו אותנו להשתפר מיום ליום. יש דפים לקביעת שגרה יומית עם טבלאות שאפשר להוריד שוב מהאתר. וזה הלוז השבועי עם הוראות איך לכתוב את המשימות בתוך כל ריבוע ובאיזה צבעים, כדי להדגיש אלה חשובים ואלו משימות פחות חשובות. החלק השלישי של הספר הוא על מוטיבציה ויצירת מוטיבציה פנימית. איך אנחנו עושים את זה? על ידי חיבור לערכים הפנימיים שלנו. יש פה 30 ערכים שאנחנו יכולים לבחור מניהם, 10 ערכים שאנחנו רוצים לחזק ולעודד, ואיזה התנהגות תיתן לנו את הקידום ואת ההתפתחות שאנחנו רוצים. וכל פעם שאנחנו פועלים לפי הערכים ומנסחים מטרות כדי להשיג את הערכים, אנחנו מרגישים יותר בטוחים, יותר חזקים, וזה לא רק בשביל הפרס, זה בשביל ההרגשה הטובה שאני מתקדם עם תחושת המשמעות שלי, העצמה שלי האמיתית. ושוב, יש פה דפי אימון על ערכים, שהאמת היא שמה שקובע את ההצלחה שלנו זה האמונה שיש לנו בעצמנו לגבי הערכים שאנחנו משקפים בביצוע משימות, אם זה יצירתיות או שליטה עצמית או אסרטיביות.
ומה קורה כשאנחנו לא מצליחים? אז יש אימונים שעוזרים לנו, כי הרי החלק הזה הוא על יצירת מוטיבציה, משפטי העצמה שאנחנו יכולים להשתמש בהם כשאנחנו תקועים. יש פה 12 משפטי העצמה, ומקום לכתוב משפטים שהקורא הצעיר מנסח בשביל עצמו. לדוגמה, אני חושב לפני שאני פועל. זה משפט שמעצים את היכולת לשלוט באימפולסיביות, לדוגמה. החלק הבא של הספר מדבר על סטרס ולחצים ואיך אנחנו מתמודדים איתם. איך אנחנו יכולים להפוך סטרס שלילי לחיובי. ויש פה תרגיל דיפוזיה, שהוא תרגיל של הרחקה עצמית. איך אנחנו יכולים למתן את ההשפעה השלילית של מחשבות שליליות על ידי הרחקת המחשבות תוך כדי תרגילים, תוך כדי נשימה ריבועית, תוך כדי צנצנת הפחדים והחרדות שלי, לדוגמה, שזה צנצנת שאנחנו שמים בתוכו את הדאגות שלנו, ופעם ביום אנחנו מוציאים אותו ומחליטים בעזרת הדף הזה איך להתמודד עם המחשבות. לזרוק אותם כי הם כבר לא מפריעים, לפתור אותם, או לתת לזה להמשיך, ואנחנו נפתור את זה בזמן אחר. וזה מביא אותנו למה שנקרא סיעור מוחות מסביב לפתרון בעיות. אז יש פה דף שמעודד הפיכת הדאגה לתהליך פתרון בעיה בצורה יצירתית. איך עוד אפשר להתמודד עם סטרס? דרך גלגל שליטה. יש דברים שאנחנו יכולים לשלוט בהם בגלגל החיצוני, ודברים שאנחנו לא מצליחים, שזה הגלגל הפנימי, ודברים שאין להם, אין לנו שליטה עליהם, שהוא בגלגל החיצוני. זה מושג של סטיבן קובי. בגלגל הפנימי, המחשבות שלנו והפירושים שלנו, בגלגל החיצוני, זה המחשבות והפירושים וההתנהגות של אנשים אחרים. האימונים כוללים מקום לכתוב את הדאגות בגלגלים האלה, את המחשבות, ואיך אנחנו יכולים להתמודד עם הלחצים דרך גלגל ההשפעה או גלגל השליטה. החלק האחרון של הספר מציג דרכים להגביר את הנוכחות של בריאות בחיים שלנו דרך התעמלות לדוגמה. אז יש פה דף שמדבר על רווח והפסד של הרגלים שליליים, שזה מיועד להתמודד עם התמכרויות. איזון זמן מסך, תזונה, תזונה בריאה, איך היא תורמת להנאה שלנו ולהעצמה שלנו. שינה, מהי שינה טובה ובריאה. ספורט כמובן, ואיך הספורט תורם לחיזוק התפקודים הניהוליים של המוח. ולסיום, לחלק הזה של יצירת הרגלי בריאות, יש מה שנקרא דף מעקב אחר הרגלים חדשים, באנגלית habit tracker, שאנחנו יכולים בכל רובריקה לכתוב את ההרגל ואחר כך לעקוב אם הצלחנו או לא הצלחנו. לדוגמה, אם אחד ההרגלים זה לשתות יותר, נכתוב את זה, ואחר כך נעשה איקס בכל מקום. מאוד פשוט, אבל חשוב מאוד לעקוב אחרי זה עם בן אדם חיצוני. בכלל, יומן העצמה מיועד לעבודה בליווי הורים, לא הכל, אבל חלק מזה, מאמנים, מטפלים, מורים, וכל אחד שיכול לעזור לנער ליצור את ההרגשה שהוא שולט בחיים שלו. לסיום, יש מקום לכתיבה יצירתית שיש פה תמונות שמעודדות חשיבה שהיא מצמיחה, עם ציטוטים מהעולם המוכר של אנשים מפורסמים, לדוגמה, הנרי פורד. אם אתם מאמינים שאתם לא יכולים, ואם אתם מאמינים שאתם כן יכולים, בשני המקרים, אתם צודקים. וואן גוג,
אם אתם שומעים קול פנימי שאומר לכם שאתם לא מסוגלים לצייר, בבקשה ציירו, ואז הקול הזה יושתק. ואנחנו ממשיכים עם יצירתיות וסיכום. מה למדנו על המוח, על ההרגלים, וככה אנחנו נוכל להשיג את מה שחשוב לנו ולהרגיש טוב ומועצמים ובטוחים.